ויצו בעד הדרת נשים. חברות ויצו, חברות הנהלה, יושבות ראש, נשיאים ועוד ועוד. לכל מי שאכפת מסילוק נשים מהמרחב הציבורי ומביזיון נשים. אנחנו, השלטים היצירתיים שמסביב, תרימו אותם למעלה שכולם יראו, מביעים את הזעם, המחאה וחוסר ההשלמה. בארגון ויצו מוחים קשות על הדרת נשים ופועלים להאדרת נשים באלף. היום אמנם יום שמיני של חנוכה ואתמול הדלקנו את החנוכיה, אבל היום אנחנו מוסיפים נר נוסף, נס האדרת האישה, השוויון והכבוד ההדדי, ניצחון האור על החושך. ותראי בכל העיר, אורי אישה, השמיעי קול, דברי שיר. אורי אישה, ולעולם לא תשתקי, אנחנו לא נפסיק לשיר. גם בצבא, בטירונות ומתקים, השמיעי קולך, שישמע פה ברבים, ולעולם נאמר בקול מלא תקווה, שרק נשים, שרק חדווה, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, כולם ידיים למעלה, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, עוד פעם, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר. ולבקשת הקהל, אנחנו נבצע את השיר הזה עוד פעם במחיאות כפיים של כולם. יניב, תן לי עוד פלייבק בבקשה שכולם ישמעו. אישה ותראי בכל העיר, ואישה השמיעי קול דברי שיר, ואישה ולעולם לא תשתקי, אנחנו לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר. גם בצבא, בטירונות ובטקסים, השמיעי קולך, שישמע פה ברבים, ולעולם נאמר בקול מלא תקווה, שרק נשים, שרק תקווה, לא נפסיק לשיר, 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 פעם אחרונה ודי, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר. ישראל לא תהיה איראן. לא ניתן לגבור לחושך, לגבור על האור, ולתפיסות חשוכות של קבוצות שוליים לחדור אל לב ליבה של החברה הישראלית. אנחנו עומדים פה היום בכניסה למוזיאון תל אביב הישן. זה המקום בו הכריז בן גוריון על עצמאות מדינת ישראל. פה הוקראה לראשונה מגילת עצמאות, המסמך המכונן של המדינה, ובה נקבע כי מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני לכל אזרחיה ללא הבדל דת, גזע ומין.
מדינת ישראל תהא מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום. האם הדרת נשים זה צדק? האם התעלמות מנשים זה שוויון? האם אלה הערכים עליהם אנחנו רוצים לבנות את המדינה שלנו? האם אלה הערכים עליהם אנחנו רוצים לגדל את הנוער שלנו, את הילדים שלנו? אנחנו הושטנו יד למדינה יהודית ודמוקרטית, ואילו היום נרמס הדו-קיום. היום רומסים את הסבלנות, היום רומסים את כבוד האדם. סילוק של נשים לירכתי האוטובוס, הפרדת מדרכות, מדברים על סילוק של נשים, על סילוק של נשים מהמרחב הציבורי. וזה לא התחיל היום, זה נמשך שנים אחדות, אבל היום נפרצו הגדרות ותופעת סילוק הנשים הולכת וצוברת תאוצה בדרך חד לחברה הישראלית. ואם החברה לא ערוכה לחיות בדו-קיום, אז צריך לבנות סדר יום חדש. גבירותיי ורבותיי, התעלמות מנשים זו אלימות. העלמת נשים זו אלימות. דלגיטימציה של נשים הופכת את הנשים לנחותות, ומכאן הדרך לאלימות פיזית נגדן קצרה. להרים מדינת ישראל, דתיים וחילוניים, על כולנו לשלב ידיים כאחד ולבלום לאלתר תופעות הזויות אלו, להחזיר את השפיות לחברה הישראלית, למנוע את חורבן הבית שעומד בפתחנו, להגשים את החלום הציוני ולבנות בית לעם היהודי בארץ ישראל, בית שבו נוכל לקיים חברה שפויה ובריאה, בית בו תהיה אפשרות לכל אזרחית ואזרח לבנות חיים על פי בחירה ולא בכפייה. תודה. אני רוצה להזמין את גברת טובה בן דוב, יושבת ראש הנהלת ויצו עולמית, בבקשה. בשם הנהלת ויצו העולמית, 50 פדרציות של ויצו מסביב לעולם. אני רוצה לברך אותך גילה, שיזמת, שארגנת עם כל הצוות שלך את ההפגנה הזאת על מנת להרים כל זעקה על הקורה כאן בארץ בנושא הדרת נשים שחדרה לחיינו כמו וירוס, כמו חיידק אלים, כמו סרטן שאוכל בגוף האומה. מתוך קבוצה קטנה. בצרות כאלה, מה שאנחנו צריכים זה להגיד 3 משפטים קצרים ושיהיה מחיאות כפיים. אז אני אגיד 3 משפטים קצרים, אבל בגלל שאתם נשים ואנשים רציניים, אני אגיד גם משהו רציני. אז משהו בשביל מחיאות כפיים, אז אני אבוא ואני אגיד לכם, מותר לנשים לשיר, ואתם תמחאו כפיים. מותר לנשים להספיד בבתי עלמין. מותר לנשים לנסוע בכל מקום באוטובוס. מותר לנשים לקבל על הבמה פרס על הצטיינות. מותר לנשים ללכת בכל מדרכה שהיא ברחבי מדינת ישראל. ועכשיו, כמו שהבטחתי לכם, גם 2 משפטים רציניים חוץ מזה. זה מאוד רציני. אני רוצה לומר לכם, הניסיון לשים את סוגיית הדרת נשים בתוך קונטקסט, בתוך הקשר של ההלכה היהודית, הוא ניסיון שגוי, אין לו בסיס הלכתי, הוא איזשהו קשקוש מקושקש של קיצוניים שאנחנו, תנועת האישה הדתית לאומית, איננו נמנים עליהם.